אני רוצה לומר שלום כאן איתנו באולפן לאלי יפה, סמנכ"ל קהילה במגן דוד אדום. צהריים טובים. תשמע, אנחנו שומעים את התיאורים ומצטמררים, אנחנו רואים את התמונות ולא מאמינים למה שאנחנו רואים, ואתם מתמודדים עם המעגל הראשון, עם המתנדבים והפרמדיקים הנפלאים שלכם, שהיו שם והצילו חיים הרבה מאוד מאנשים שעכשיו משתחררים בבתי החולים, זה הודות לחבר'ה שלכם, אבל הם בטראומה. כן, קודם כל כמובן איחולי בריאות לפצועים ותנחומים למשפחות, זה אני חושב היום זה יום אבל לאומי. גם אנחנו בטראומה, אנחנו גם רואים, אנחנו גם שומעים, ואני חושב שגם אתם, כן, אגב זה גם אתם צריכים עברור. הדבר הזה הוא מאוד קשה. הדבר הזה הוא מאוד קשה כי מדובר פה באירוע, למרות שהתכוננו במידה מסוימת, כלומר גם אם בבוקר היה תרגיל והצוותים שלנו מוכנים לאירועים רבי נפגעים, והם גם עוברים יום יום, אירוע כזה, אירוע כזה, אירוע כזה, ואחרי כל אירוע הם גם עושים את אותו סיכום, את אותו תחקיר. אף אחד לא מכין אותך לדברים כאלה. אף אחד לא מכין אותך, ובוודאי שבאירוע כזה שהוא פתאומי, והוא עוד יותר קשה, כי הוא לא פיצוץ. הוא לא תאונה פיזית בין רכב, שאתה רואה את האוטובוס הפוך, אתה יודע, או פה יהיו לי נפגעים כאן. אתה לא יכול לתאר כלום. אתה פתאום מגלה אחד, מגלה שתיים, זה דבר מאוד קשה. אני חושב שאת רגעי הבעלה וחוסר ההבנה למה שקורה שם, שומעים באותה שיחה למוקד של מגן דוד אדום. בוא נשמע אותה ביחד. אדם מיטל. מיטל, תקשיבי, זה גורגה, אנחנו נשאר באירוע רב נפגעים באזור מירון. שוב אני חוזר לגורגה. גורגה, כמה פצועים? תקשיבי, אנחנו מדברים פה על 7 אקסים לפחות. 10 אקסים לפחות. 10 אנוש, כמה עוד אתה רואה? 10 אקסים? כן, 11 כבר אקסים. תעיף אותו למעלה, תעיף אותו למעלה, קדימה, להעיף אותו למעלה, קדימה. כמה עוד פצועים, גורגה? באזור 40, בשטח מירון. יש לי פה 11 אקסים. 12 אקסים, 14 אקסים כבר מיטל. עכשיו, אתה יודע, אתה מתאר לנו את הרגע הזה, וכמו שאתה אומר, זו לא תאונה, זה לא פצעים שלפעמים אתה רואה בעין. שוחחתי עם כמה פרמדיקים שאומרים, אתה פתאום רואה בן אדם שזועק וצועק לאוויר, ודקה אחרי אתה רואה שהבן אדם הזה לא איתנו. יודעים גם מה עושים? כלומר, זה לא הכשרה לתאונה, זה לא הכשרה לפיגוע. לסיטואציה של חנק, החבר'ה בכלל ידעו מה לעשות? כן, כן, בהחלט. תראה, מבחינת הטיפול הרפואי, את זה הם יודעים, והם עושים את זה מצוין. הם עושים את זה מצוין, ועובדה, הם עשו את זה פה. תראה, בסופו של דבר, שאתה מסתכל אחורה, האירוע כאירוע גדול התנהל מעולה. כלומר, זה שלא נעים מאוד להגיד את זה, אבל זה ש-40 איש נפטרו בשטח ולא הביאו אותם מתים לבית החולים עם כל האחיה והכל, ידעו לזהות במי צריך לטפל ומי כבר נפטר כבר ברגעים הראשונים, זה, תשמע, באמת... אומר, עצם הסיווג, היכולת לסווג את זה באופן הזה. הטריאז' הזה, כן, זה ברמות מאוד מאוד גבוהות, אבל יחד עם זה הם נושאים את זה איתם. אז עכשיו, תראה, אצלנו יש פקל, יש שיטה, אנחנו מיד מחפשים את כל אלה שהיו באירוע על מנת לדבר איתם. כן. עכשיו, פה באירוע הזה יש לנו הרבה מאוד מתנדבים חרדים במדע, כן. הרבה מאוד מהם בכלל לא באו כמדע. הם היו שם כי הם באו למירון להתפלל לאירוע. ואז מיד הפשילו שרוולים ונכנסו לתפקיד. הפשילו שרוולים והתחילו לעבוד, וגם אותם איתרנו. כבר מיום חמישי, זאת אומרת מיום שישי לפנות בוקר, מיום חמישי בלילה, התחלנו לעשות שיחות אלף עד שבת, 99%. אלי, חשוב גם לומר בעניין הזה, לגבי כל מרכיב הטראומה, גם לטובת צופים והורים שחושבים איך מטפלים בעניין הזה, חלון הזמן בין הרגע שבו טראומה הופכת לפוסט-טראומה הוא קצר. כלומר, חייבים להעניק טיפול, לנקז את הדבר הזה עכשיו, כשזה עוד סמוך לאירוע, לא לתת לא לילדים ולא גם למבוגרים שהיו שם, לשקוע עם זה בתוך חדר ולחכות שיעברו שנים עד שזה יתפוצץ. בהחלט כך, בהחלט כך. זאת הסיבה שאנחנו עובדים מאוד מאוד מהר. היום אנחנו עוד עושים פגישות, אנחנו מנסים תמיד עד 48 שעות לאחר האירוע לפגוש את כולם, להכיל את כולם ולעשות את העבודה המקצועית.